צהריים טובים. נפתח כדרכנו בהלכה מתוך הליכות שלמה, הפעם בשאלה שעשויה להיות מעשית, שיש בה מחלוקת בין רבי שמעון זלמן אוירבך ברוב הפוסקים הייתי אומר, לבין הרב עובדיה יוסף, לגבי טעות של שליח ציבור בתפילה. אנחנו יודעים שאכן בראש השנה ישנם כמה שינויים בתפילה, וביניהם שבמקום לסיים את ברכה שלישית מברכות תפילת עמידה, במקום לסיים באל הקדוש, במקום לחתום באל הקדוש, חותמים בהמלך הקדוש. ומה קורה כאשר אדם טעה וחתם האל הקדוש? מה דינו בסרט ימי תשובה? אז הדין הוא תלוי. כלומר, אם הוא נזכר מיד תוך כדי דיבור, מתקן עצמו. אם התחיל כבר את הברכה הבאה, לא יכול כבר לתקן את עצמו, וצריך לחזור בחזרה לאיפה? הוא לא חוזר לתחילת ברכת אתה קדוש, אלא חוזר לתחילת תפילת עמידה. מדוע? כי שלוש הברכות הראשונות נחשבות כולם כברכה אחת. ומה לגבי שליח ציבור? שליח ציבור שטעה ואמר האל הקדוש במקום המלך הקדוש. אומר בהלכות שלמה, שץ שטעה בחזרת התפילה, בעשרת ימי תשובה, וחתם האל הקדוש, חוזר לראש התפילה ואומרים סדר קדושה שנית. השליח הציבור... תוך כדי דיבור אם תקנו אותו? לא, תוך כדי דיבור לא. לא, כולם שם, כל הקהל צועק לו. אם הקהל ער, אתה יודע, אמנון, לא פעם קורה שהציבור ישן. הוא לא שם לב למה שהשליח הציבור אומר. במקרה הטוב ישן, במקרה הפחות טוב מדבר, לא תמיד שמים לב. אז לא שמו לב. או, אני אגיד לך מה יותר אפשרי, כלומר, ששליח הציבור רץ מהר, הוא כבר התחיל התחונתנו, עד שהציבור הספיק הוא כבר להגיד לו, לצעוק לו, הוא כבר התחיל התחונן לאדם דעת. רגע שהתחיל, אמר אתה, חונן לאדם דעת, אמר את המילה אתה, גם הציבור צועק לו, ואפילו זה תוך כדי דיבור, כבר אי אפשר, זה כבר מאוחר מדי. כי האפשרות לתקן תוך כדי דיבור, היא רק לפני שהתחיל את הברכה של אחר מכן. אז לכן, מצב כזה מה עושים? אומר בהליכות שלמה, חוזר שליח הציבור לתחילת התפילה, ואז יגידו פעם נוספת קדושה. יגידו פעם נוספת קדושה. ושלמה זלמן אוירבך מתקשה, כן, מהלכה שלכאורה סותרת את זה. מהלכה שמופיעה בהלכות קריאת שמע, הלכות ברכת יוצר אור, בסימן נ"ט, נקרא את הדברים בפנים. בסימן נ"ט, סעיף ה, כתוב שם כך, אם טעה בברכת יוצר, הוא המדובר פה שיש שליח ציבור שהוא אומר את ברכות קריאת שמע גם כן, לא כמו אצלנו שאנחנו נוהגים שכל אחד אומר בעצמו, ואז השליח ציבור רק מסיים, יוצר המאורות או הבוחר במה ישראל, כן? אבל למשל אצל, יש פה מישהו שמפעל אצל התימנים, והציבור, אף אחד לא, רק אשכנזים יש פה בשיעור, כן? אז הנה יש פה, אני רואה כמה. גדעון. גדעון, אני רואה פה את זאב, כוכבי, יש פה כמה, אני רואה את השמות, אני לא רואה את... גם שמעון טוביאן על האשכנזי. מה? גם שמעון טוביאן על האשכנזי. לא, אבל לא תימני. לא תימני. כן. אז בכל אופן, אם יש פה מישהו שמתפלל אצל התימנים, אז שם, ברכות קריאת שמע, אומר השליח ציבור. אומר השליח ציבור, לא אומר הציבור. אני יצא להתפעל כמה פעמים, זה, ככה נעשה. אם אני טועה,
תקנו אותי. אבל למיטב ידיעתי, ככה זה נעשה. השליח הציבור הוא זה שאומר את, את הברכות, הציבור יצא ידי חובה. אז מה קורה אם שליח הציבור טעה, טעה בברכת יוצר אור? כלומר, שם לא שייך אלה הקדוש המלך הקדוש, לא שייך, אבל יש סוגים של טעויות ששליח הציבור טועה בהם, שמחליפים אותו. כן, מחליפים אותו. אז אם שליח הציבור טעה בטעות כזאת, שצריך לעמוד אחר תחתיו, כן, הוא עכשיו מתבלבל, במיוחד שבזמנם היו מפעלים בעל פה, היה מתבלבל, לא היה יודע עכשיו את ההמשיך, צריך להחליף אותו. אז מאיפה מתחיל עכשיו שליח הציבור החדש? אומר השולחן ערוך, אם טעם מקדושה ואילך, אין לשני צריך להתחיל, אלא ממקום שפסק. כלומר, אם הטעות הייתה מקדושה ואילך, כן, דיילו מהאופנים וחיית הקודש, או לאל ברוך למותיתנו, משם ואילך, אז השליח הציבור החדש, הוא לא צריך להתחיל מתחילת הברכה, למרות שכל הברכה נשבת כברכה אחת, לא, יתחיל רק ממקום שפסק. כן, למה? בגלל שהיות שכבר הציבור ענו קדוש קדוש קדוש, משם ואילך זה עכשיו כאילו ברכה חדשה. אז לכאורה אותו דבר גם נגיד בחזרת השץ, אחרי שהציבור אמר קדושה כבר ענו קדוש קדוש קדוש, אתה קדוש אומר עכשיו השליח ציבור בניגוד ליחיד, אתה קדוש אומר השליח ציבור שאומר את זה אחרי שהציבור אמר קדושה, זה כבר נחשב כברכה חדשה. משום כך, מדוע שיצא לחזור לראש התפילה? מספיק שיחזור לתא קדוש. ובאמת, כך פוסק הרב עובדיה יוסף. כפי הרב עובדיה יוסף, שליח ציבור שטעה בחזרת השץ, ובמקום להגיד המלך הקדוש, אמר האל הקדוש, ולא הספיקו לתקן אותו, בתוך כדי דיבור, לפני שהתחיל את ברכת אתה חונן לדעת, לא יחזור לראש התפילה, יחזור לרק לתא קדוש. לעומת זאת, שואז אוריבך אומר לו, יחזור לראש התפילה. למדנו כאן, בהלכות קריאת שמע, דין שונה, אומר בהלכות שלמה, יש להבחין בין הקדושה שבברכת יוצר אור, לבין הקדושה שבתפילת עמידה בחזרת השץ. הוא אומר כך, מפני שהקדושה שם, כשני הטעם, שהקדושה אינה מעיקר ברכת יוצר. הקדושה, אני רוצה לומר, זה איזושהי תוספת. כן? זה לא עיקר ברכת יוצר, ולכן, ברגע שאמר אותה, כאילו כבר סיים את הברכה, כאילו כבר סיים את הברכה, ועכשיו כאילו זה ברכה חדשה. מה שמופיע לאחר הקדושה, או שלמה לאחר הקדושה. אבל אחר, בתפילת עמידה, בחזרת השץ, הקדושה היא מעיקר נוסח ברכה שלישית של שליח ציבור. ולכן אם טעה בעניין שצריך לחזור, או נשתתק השליח ציבור, ועובר אחרי תחתיו, חוזרים לראש התפילה. נמצא אם כן להלכה למעשה, ויש בדבר הזה מחלוקת. לפי המנחת שלו, לפי ההלכות שלמה, שלמה אורבך. אז אם שליח הציבור טעה, חוזר לראש התפילה, לפי הרב עובדיה יוסף, אם שליח הציבור טעה, חוזר רק לתא קדוש. כך יוצא פה בדבר זה. מה קורה כאשר שליח הציבור תפילות יום כיפור, באמצע הפיוטים הוא מתעייף. עכשיו יש הפיוטים שאומרים אותם בתפילות ימים נוראים, ודאי ביום כיפור, חלקם נאמרים כחלק מברכת התא קדוש. זאת אומרת, הסיומת של המלך הקדוש היא די מאוחר בתפילת שחרית. יש הרבה פיוטים שמופיעים קודם לכן. אז מה קורה אם שליח הציבור הוא השתתק באמצע הפיוטים? יצא להחליף אותו. האם עכשיו שליח הציבור החדש יחזור לתחילת התפילה? הרי לכאורה אנחנו אומרים, שלוש ברכות ראשונות נחשבות כברכה אחת. כשמחליף שליח ציבור, כך פסק במנחת שלמה, כן, חוזרים לתחילת התפילה. אז לכאורה גם אם באמצע הפיוטים השתתק, צריך לחזור לתחילת התפילה. אז פה הופיע בהלכות שלמה, שהיה מעשה, שנחלש השץ באמצע תפילת שחרית של יום הכיפורים, ונשתתק באמצע הפיוטים של ברכה שלישית,
והורה רבנו שיעבור אחר תחתיו לאמירת הפיוטים, ויחזור השץ הראשון לאמירת קדוש אתה עד סיום הברכה, ושוב יעקור ויעבור השני תחתיו עד סיום התפילה. אז כדי למנוע עכשיו תיחא דציבורא, שיצטרכו לומר את כל התפילה שחזרת השץ מתחילתה, אז הוא הציע לעשות דבר כזה. את הפיוטים הרי הם לא חלק מהתפילה. הפיוטים יכול להגיד מישהו אחר. אז יושב השליח הציבור שנחלש, יושב, יאמר עכשיו מישהו אחר ימלא מקומו לאמירת הפיוטים, אחרי שיסמו את הפיוטים של ברכה שלישית, יעלה עוד פעם שליח הציבור החלש, ויגיד רק את סוף הברכה, שהיא חלק מהברכה עצמה, קדוש אתה, כן, עד סיום הברכה, ויגיד המלך הקדוש, ואז יחליפו, להמשך חזרת השץ, יחליפו לגמרי את השליח הציבור, ואז החדש לא יצטרך לומר מההתחלה, אלא רק מברכה רביעית של חזרת השץ. כך יוצא פה פדר יום. לפי הרב עובדיה יוסף, אז אם זה אחרי קדושה, בכלל אין בעיה בכלל. בכל מקרה, לא חוזר להתחלה. טוב, אז עד כאן בעניין זה. אנחנו... עכשיו להעיר עוד הערה קטנה. שאלקס, פרט לראש השנה ויום כיפור, בחזרת השץ לימים אחרים, היא בעיקרה נולדה בשביל להוציא את מי שאינו בקי. אז עד כדי כך מקפידים ששליח הציבור טעה, אבל כל הציבור כבר לא טעה. כלומר, הציבור יצא ידי חובה. אתה צודק, אבל היות ש... חזרת הציבור, חזרת השץ נאמרת, אומרים את חזרת השץ, אם שליח הציבור ימשיך להגיד חזרת השץ, אחרי שאמר האל הקדוש בטעות, ימשיך הלאה, כל מה שיגיד אחר כך יברכה לבטלה, בגלל שהוא מתפלל, לא על פי נוסח שיצא להתפלל בימים אלו, זה סתם. אז או שלא יגיד בכלל, או שיגיד נכון. אחרי טעות, אם ימשיך להתפלל, זה בעצם עכשיו כברכה לבטלה. זאת הבעיה שיש בזה. טוב, אז אני ברשותכם אשתף את המסך למורה נבוכים. רגע, מה עשיתי פה? שאלתי לא נכון, שנייה. רגע אחד. רגע. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו במורה נבוכים, פרק, חלק שלישי, פרק חלק שלישי, פרק יוד, והנושא שלנו, כן, הסוגיה הנכבדה של הרע בעולם, שאלות האמוניות הרבות שהסוגיה הזאת מעוררת, שאלת הרע בעולם, וראינו בשבוע שעבר שהרמב״ם התחיל לבאר את הסוגיה הזו של הרע בעולם, בהתבסס על שתי הנחות. הנחה הראשונה, שהרע הוא היעדר. הרע הוא היעדר. כלומר, בניגוד לשיטת המתקלמין, נוקת המדברים, שהרע הוא נוצר משהו מציאות של חיובית, לפי הרמב"ן, לפי האמונה שלנו,
הרע הוא העדר. ראינו שתי אפשרויות להבאר איך נוצר הרע בעולם שברא הקדוש ברוך הוא. אפשרות ראשונה שראינו שהרע לא נוצר ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא, אלא רק על ידי סילוק של משהו. כן, כן, גרמה, כך ראינו, כך הגדרנו את זה, שכאילו הרע הוא גרמה של הקדוש ברוך הוא, לא משהו שנעשה באופן ישיר. הקדוש ברוך הוא מסלק איזושהי תכונה, מסלק משהו, ואז נוצר, יש מציאות של רע. ראינו בשבוע שעבר את ההסבר שנתן הרמב״ם, לפי זה, על מה שנאמר, כן, מתחבר עם מה שדיברנו לפני רגע, לקראת יוצר אור, כן, אז שמבוססת על מה שנאמר בישעיהו, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אנחנו מברכים בברכה, בנוסח הברכה שלנו, כן, עושה שלום ובורא את הכל. הנוסח במקור בישעיהו הוא בורא רע, וראינו שהרמב״ם דייק, שלגבי האור כתוב יוצר, לגבי החושך כתוב בורא, לגבי השלום כתוב עושה, לגבי הרע כתוב בורא. ומה היה ההבדל בין יוצר או עושה לבין בורא? יוצר או עושה, יש פה עשייה באופן חיובי, שהקדוש ברוך הוא זה שעושה את האור, הוא זה שעושה את השלום. לעומת זאת, החושך והרע זה רק סילוק, העדר. לא שהקדוש ברוך הוא פועל את זה, הקדוש ברוך הוא מסלק משהו. מסלק משהו, אז נוצר הרע, אז נוצר החושך. אבל זה רק בגרמה כביכול, ולא מעשה ישיר שהוא שנעשה לידו. והאפשרות השנייה שביא הרמב״ם, שהכוונה היא שמראש נברא חומר בלי תכונות מסוימות, ואז בעצם זה חומר עם העדר. זה לא שהיה חומר מושלם שהקדוש ברוך הוא עכשיו הוציא ממנו משהו, אלא מראש ברא חומר בלי תכונות מסוימות, שיחסית לחומר שיש בו את התכונות האלו, אז זה חיסרון, זה כביכול רע. אבל זה לא משהו רע באמת שהקדוש ברוך הוא ברא, זה ברא חומר כזה כמו שהוא, שהוא חומר טוב, רק חסרות בו תכונות מסוימות שיש בחומר אחר ואין בו. אלו הם בעצם שני ההסברים שנתן הרמב״ם, והמסקנה שנובעת מזה, שבאנו נתחיל עכשיו, התברר לך איפה, שלכל הדעות, אין מתייחסת פעולתו של פועל להיעדר בשום אופן. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא עושה את ההיעדר, עוד פעם, בניגוד לכת המדברים והמתקלמים, שלמדנו לאל גם בחלק א' של הרמב״ם, שאמר שהקדוש ברוך הוא בורא את המוות כל רגע ורגע, וכאילו ממית אותו כל רגע. אנחנו לא, המוות זה סילוק של החיים. הסתלקו החיים, עכשיו יש חומר בלי חיים, אז זה גוף מת. אצל המדברים זה בריאה של המוות, שהקדוש ברוך הוא בורא בכל רגע. אנחנו מאמינים שזה לא כך. כן? אז אם כן, אין מתייחסת פעולתו של פועל להיעדר בשום אופן, ורק אומרים שהוא עשה היעדר במקרה. כפי שהבארנו, זאת אומרת, זה נוצר, אבל זה לא שהוא עושה אותו באופן אקטיבי. ואילו הדבר שהפועל יהיה איזה פועל שיהיה, עושה בעצם, הוא בהכרח דבר נמצא, ופעולתו תתייחס רק לנמצא. אחרי ההקדמה הזאת, זכור נא את מה שהוכח הוכחה מופתית, שהרעות הן רעות רק ביחס אל דבר מה. בכל מה שהוא רע ביחס לנמצא מן הנמצאים, הרי אותו רע הוא עדרו של אותו דבר, או עדר של מצב טוב ממצביו. כלומר, המסקנה שנובעת מזה, אם אנחנו מדברים על כך שהרע הוא לא בריאה שהקדוש ברוך הוא בורא, או יצירה, נגיד ככה, אני חושב במילה הזאת שיותר מדויקת לפי הרמב״ם, היא לא יצירה שהקדוש ברוך הוא עכשיו יוצר את הרע, אלא זה רק היעדר תכונות מסוימות, או שמראש נברא החומר בלי התכונות הללו, או שהוצאו מהחומר התכונות הללו, אז זה אומר שהרע הוא רק יחסי ביחס לנמצא מן הנמצאים. כלומר, שאם יש נמצא מסוים שיש לו את התכונות, ולנמצא אחר אין לו את התכונות, אז זה רע ביחס אליו. כמו שאנחנו יכולים להגיד, שלנו יש חיסרון ביחס לעופות, בזה שאנחנו לא יכולים לעוף.
אז נבראנו בלי, בלי התכונה של המעופה. זה רע, זה חיסרון, אבל זה רע יחסית. זאת אומרת, אדם שהוא לא ירצה להשוות את עצמו לעוף, הוא לא ירגיש רע עם זה שהוא לא יכול לעוף. כן? זאת אומרת, הרע זה יחסית לשאיפות שלנו, להשוות שאנחנו עושים, אז יהיה פה, יהיה פה רע. אבל זה אי אפשר לומר שהעובדה שאנחנו לא יכולים לעוף, זה רע. כי אנחנו לא משווים את עצמנו אלא עופות, ממילא זה לא יחשב מבחינתנו כרע. לכן ניתן לומר משפט כללי, שהרעות כולן העדרין, העדרים. דומה לכך באדם, כי מותו רע הוא העדרו. המוות הוא רע, משום שיש פה עכשיו העדר, העדר של חיים. וכן חוליו או עוניו או בורותו, הם רעות לגביו, אין לו חוכמה. כן, גם המחלה לפי הרמב״ם, איזשהו העדר שיש בחומר שלו, בגוף שלו, שיוצר עכשיו את המחלה. עוני, עדר כסף, בורות, עדר חוכמה. כל אלו הם רעות לגביו, משום שאדם, השאיפה שלנו מאדם שיהיה בריא, השאיפה שלנו מאדם שיהיה חכם, השאיפה שלנו מאדם שיהיה בעל ממון. אז מלך, כשאין לו את זה, זה רעות לגביו. אבל זה לא, לא יצירה שהקדוש ברוך הוא יצר עוני, אלא רק היעדר של כסף. אבל בסופו של דבר, האדם, אדם מת. והמוות הזה... כולם מתים, זה לא היעדר של... אז כולם יש להם את ההיעדר הזה. יפה. בגלל, ש... בגלל שהחומר, כן? בגלל שהחומר הוא, הוא נעשה בצורה כזאת, הוא נעשה בצורה כזאת, ש... שהוא לא נצחי. נכון? אז כמו שאמרנו, זה או, אתה יכול לראות את זה בצורה הזאת שמלכתחילה נברא חומר כזה, שתכונתו היא כזאת שהוא קצוב בזמן, אתה יכול לומר ש... כביכול נברא חומר כזה שהוא כל הזמן מחויה על ידי הקדוש ברוך הוא, עד שהקדוש ברוך הוא מסלק ממנו את החיים. אבל זה לא ש... עכשיו הוא יוצר את המוות, הוא מסלק את החיים. זה, כן? זה הסתכלות אחרת לגמרי. כי אם אתה אומר שבעצם הקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים כל הזמן, עד שמסלק אותם, אז אנחנו לא עכשיו מתלוננים למה הוא הביא לנו מוות. ההפך, אנחנו מודיעים על כך שנותן לנו חיים. כי החיים הוא נותן לנו אותם כל הזמן, עד שהוא מפסיק לתת לנו את החיים. ואז אדם מגיע למוות. זה הסתכלות אחרת לגמרי, מאשר אם אנחנו נאמר שעכשיו הקדוש ברוך הוא מחליט להרוג אותו. משהו אחר. כאשר תעקוב אחר פרטי המשפט, אבל אני רוצה עוד, תכף נגיע עוד לנושא של המוות, בקנה מאוד חשובה, הרמב"ם תכף יתייחס אליה ספציפית, כי באמת, בוא נאמר ככה, מכל הרע שיש, אנחנו מתייחסים אליו כרע, המוות אולי זה הדבר הכי מובטח, כן? ולכן, כל התייחסות ספציפית יותר נרחבת, נגיע לזה תכף. כאשר תעקוב אחר פרטי המשפט הכולל הזה, תמצא שאין הוא מוכחש כל עיקר, אלא בעיני מי שאינו מבחין בין היעדר וסגולה לבין שני הפכים, או מי שאינו יודע את טבעי הדברים כולם. אז כן, ההשוואה כאן, כן, של הרמב״ם, כמו שמביא פה ההערה, למה שאמר הרמב״ם בתחילתו של הפרק, נראה עוד רגע, נעבור רגע לעמוד הקודם, כן, שהרמב״ם שם, כשהוא דיבר על כת המדברים, כן, אז אמר שם הרמב״ם, המדברים האלה אינם מדמים את ההיעדר, זולת ההיעדר המוחלט, כלומר לשיטתם אין דבר כזה היעדר בכלל, אין היעדר. יש רק היעדר מוחלט שזה עין גמור. עין גמור. אבל מוות זה עדיין לא היעדר מוחלט. זה יש גוף. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו, הוא יוצר גוף מת. אנחנו לא אומרים כך. אנחנו אומרים שהגוף המת זה היעדר חיים. אבל אומרים לא, הקדוש ברוך הוא עכשיו כל רגע יוצר גוף מת. הוא כאילו ממית אותו כל רגע. ואילו את היעדרי הסגולות כולם, אין הוא של היעדרים. אלא חושבים שכל היעדר וסגולה, דינם כדמי שני הפכים, כל עיוורון וראייה, מוות והחיים. זאת אומרת, עיוורון לשיטתם זה לא היעדר ראייה. עיוורון זה עיוורון. כמו שיש תכונה של ראייה, יש תכונה של עיוורון. וכמו שהקדוש ברוך
הוא נותן את תכונת הראייה, שהיא מבחינתנו התכונה הטובה, הוא גם נותן את תכונת העיוורון, שהיא מבחינתנו התכונה הרעה. ככה הם מגדירים את את הדבר. כן? אותו דבר מוות וחיים. כי אלה לידם בבחינת החם והקר. אז כמו שהקדוש ברוך הוא מחמם והוא מקרר, אז כך הוא יוצר עיוורון ויוצר ראייה, יוצר מוות, יוצר חיים. אנחנו לא אומרים כך, אנחנו אומרים לא, עיוורון זה היעדר ראייה, זה לא מציאות. כן? היעדר סגולה היא היעדר, לא מציאות שנוצרת. מוות, עוד פעם, זה היעדר סגולת החיים. אז זה מה שאמר רם פה, אני חוזר בחזרה אלינו כאן, כאשר תעקוב אחר, אחר פרטי המשפט הכולל הזה, תמצא שאין הוא מוכרש כל עיקר, אלא בעיני מי שאינו מבחין בין היעדר סגולה לבין שני הפכים. כלומר, כי הוא חושב שהיעדר סגולה, או היעדר סגולה, זה כמו שני הפכים, כמו חום וקור, זה לא נכון. כי יש הבדל בין חום וקור לבין ראייה ועיוורון. או מי שלא יודע את טבעי הדברים כולם, כל מי שלא יודע שהבריאות היא באופן כללי איזון כלשהו, שהיא בקטגוריה של היחס, ושההיעדר אותו יחס הוא המחלה. המחלה זה לא משהו חיובי שעכשיו נוצרת מחלה. מהי המחלה? שמופר האיזון בגופו של האדם. זה היעדר, היעדר איזון. זוהי המחלה. ולא המוות לגבי כל חי, היעדר צורה. כן, כל הנשחט מבין שני נמצאים, השחטתו היא היעדר צורתו. ולא משהו חיובי שעכשיו נוצר די הקדוש ברוך. אחרי ההקדמות האלה, ידוע בוודאות שאין לומר בשום אופן שהאל יתגדל ויתרומם, עושה רע בעצם, כמו שאמרנו, כי הוא לא עושה רע, הוא בורא רע. מה ההבדל בין עושה רע לבין בורא רע? בורא רע זה אומר שהוא מסלק משהו, ואז נוצר הרע, ולא שהוא עושה עכשיו את הרע בעצם. כוונתי שהוא יתעלה, יתכוון בכוונה ראשונית לעשות רע, לא נכון, וזה לא אפשרי, אלא מעשיו יתעלה כולם טוב צרוף, כי הוא אינו עושה אלא מציאות, בכל מציאות היא טוב, הרעות כולם העדרים, העדר מציאות, אז מלא זה לא נוצר על ידו, רק העדר מציאות, אשר עשייה אינה תופסת בהם אלא מן הבחינה שהסברנו, שהוא מביא לידי מציאות את החומר בטבעו זה שיש לו, שהוא קשור כידוע תמיד להיעדר. כלומר, זה מה שיצר הקדוש ברוך הוא, מביא לידי מציאות החומר שיש לו קשר להיעדר. ולכן החומר הוא הסיבה לכל השחטה ולכל רע. זה מחזיר אותנו גם למה שלמדנו בפרק ט', שהחומר הוא הסיבה לכל השחטה. מדוע? כי החומר יש לו בטבעו, הוא קשור תמיד להיעדר. אז הקדוש ברוך הוא מביא, בורא חומר. החומר הזה בטבעו קשור להיעדר. אבל לא שההיעדר עכשיו הוא בריאה חדשה של הקדוש ברוך. לכן, כל מה שלא הביא האל לידי מציאות לא את החומר הזה, אינו נשחט משום רע, לא ידבק בו. כלומר, מי שאין לו את החומר הזה, אז לא יהיה לו רע. מכאן שאמיתת עשייתו של האל כולה טוב, מכיוון שהיא מציאות. ולכן אומר הספר אשר העיר את מחשכי העולם, והאר אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. כל אשר עשה, לא כתוב כל אשר ברא. כן? כל אשר עשה. עשייה היא רק טוב, של הקדוש ברוך הוא, כמו שהסברנו. ואז הוא מוסיף פה נקודה מאוד מאוד חשובה ועמוקה ברא. אפילו מציאות החומר השפל הזה, כפי שהוא קשור להיעדר, המחייב את המוות ואת הרעות כולן, כל זה גם כן טוב בשל התמדת ההוויה והימשכות המציאות ברציפות. לכן פירש רבי מאיר, והנה טוב מאוד, והנה טוב מוות, בגלל העניין שאירונו עליו. פה הרמה בעצם רומז לעוד היבט מאוד חשוב, שמתבקש שאנחנו דנים פה בכל העניין. כי דיברנו על זה שהמציאות של החומר היא מציאות שהרע או ההיעדר הוא דבוק בה. ואז עדיין תתעורר השאלה, אז למה יצר הקדוש ברוך הוא כזאת מציאות? איך אתה יכול לומר שכל אשר עשה הוא טוב מאוד כשהוא ברא חומר שההיעדר דבוק בו?
שהחיסרון דבוק בו. התשובה נותן כאן הרמב"ם. כן? היא בשל התמדת ההוויה והימשכות המציאות ברציפות. ראינו בפרק ת', נחזור רגע לפרק ת', שהרמב"ם שם התחיל את הדיון בעניין הרע שמקורו בחומר, סליחה, נדבר על פרק ח'. הנה. תראו מה שאומר פה הרמב״ם. טבעו של החומר, תראו מה שכותב פה, נקודה מאוד חשובה, בסיסית מאוד. הכיליון פוגע בצורה רק במקרה, כלומר בשל היותה. סליחה, אני מתחיל מההתחלה פה. בכל הגופים המתאבים וקלים, הכיליון נפגע רק מצד החומר שלהם, לא מבחינה אחרת. כי אמרנו שההדר דבוק בחומר. מצד הצורה, ומצד עצם הצורה לא יפגע בהם כליון. הם נשארים קיימים. הלא תבין שצורות המינים כולם קיימות תמיד. הצורה היא דבר מופשט. צורת הריבוע, המלבן, נשארת גם כאשר העץ מרכב. הצורה היא מופשט. הכליון פוגע בצורה רק במקרה. כלומר, בשל היותה קשורה בחומר. אז אם השולחן נרכב, עכשיו כבר לא יראו את המרובע. אבל המושג של מרובע הוא נשאר נצחי. אך טבעו של החומר ואמיתתו, שהוא לעולם לא פוסק להיות קשור בהיעדר, ולכן אין שום צורה מתמדת בו. שימו לב, היות שהחומר קשור בהיעדר, היות שהחומר בטבעו הוא קלה, אז לא ייתכן שהצורה תתמיד בו. כי ברגע שהחומר קלה, הצורה שהייתה בו היא כבר לא קיימת. כשהשולחן נרכב, הריבוע שהשולחן קודם הראה, כבר לא נמצא. אלא הוא פושט צורה ולובש אחרת תמיד. החומר כל הזמן פושט צורה ולובש צורה. יש בו כיליון, וכתוצאה מהכיליון עכשיו משתנה צורתו. משתנה צורתו. מה נפלאים דברי שלמה בחוכמתו בהשוותו את החומר לאשת איש זונה, כי חומר לא נמצא בשום אופן בלי צורה. מכיוון שהוא אשת איש, שזה המשל אל החומר, השינה חדלה מיות עם איש. הוא לעולם לא נמצא פנויה, היא רוצה תמיד את האיש. למרות היותה אשת איש, אין היא פוסקת מלבקש גבר אחר להחליף בו את בעלה. כל הזמן החומר רוצה לפשוט צורה ולהחליף צורה. כן? כך כל הזמן החומר רוצה. עכשיו, מה זה אומר? זה יוצר את התנועה. יוצרת ההתקדמות. כי אם החומר היה נשאר כל הזמן באותה צורה, לא הייתה שום תנועה, לא הייתה שום התקדמות. אז זה שהחומר עכשיו פושט צורה, איך הוא פושט צורה? מה גורם לו לפשוט צורה? הכיליון שלו הוא זה שגורם לו לפשוט צורה. ואחרי שהוא פשט את הצורה, על ידי הכיליון, עכשיו נוצרת צורה חדשה. כן? אז כמו שדוגמה ששמעתי בעניין הזה, כן, לרב קסטיאל, שהעביר שאול מורה נבוכים. אז לדוגמה, תיקחו למשל, כן, עכשיו אנחנו לומדים הלכות שביעית, אז יש שאלה, כן, או אחת ההלכות, או אחת המשניות עוסקות בשאלה, האם מותר להעמיד בהמות על גבי שדה, כי העמדת הבהמות על גבי השדה היא בעצם גורמת לכך שהבהמות יתאימו את הגללים שלהם על השדה, ואז מה קורה עם הגללים האלו? הגללים הם מזבלים את האדמה וכן ומשביח אותה. השאלה איך מותר, איך אסור, לא ניכנס להלכות בהלכות שמיטה. אבל מה קורה? הבהמה מטילה גללים. הגללים האלו מה הם? הגללים האלו הם דומם.
אז הצורה שלהם היא צורה של דומם. ועכשיו הם נרכבים, ואחרי שהם נרכבים, מה קורה? הם הופכים להיות עכשיו זבל שמזבל את האדמה. והזבל הזה שמזבל את האדמה, הוא עכשיו נכנס אל הצומח. אז עכשיו הגדלים האלו שהיו דומם, הפכו להיות עכשיו צומח. ובא בן אדם, בוא נתחיל לפני כן, בא עכשיו איזושהי פרה, ואוכלת את הסבים האלו. אז עכשיו הגללים האלו שהיו קודם דומם, הפכו להיות צומח, עכשיו נכנסים לתוך הבטן של הבהמה, ושם הם מתעכלים והופכים להיות עכשיו חלק מהבהמה. הפכו עכשיו להיות מדרגת חי. ואז בא בן אדם ושוחט את הבהמה, ואוכל אותה, ועכשיו זה נכנס אל האדם. הופך להיות עכשיו במדרגה של אדם. נמצא אם כן שאותם גללים, הם פשטו צורה ולבשו צורה. הם עברו ממצב של דומם, עד שהגיעו לדרגה של אדם. אז זה, הכל נוצר כתוצאה מהכליה. זאת אומרת, אם הגללים לא היו נרכבים, אם נשארים גללים, הם לא היו מזבלים את האדמה. מה גרם להם ליכולת להפוך להיות חלק מהצומח? על ידי שהם נרכבו, הפכו להיות עכשיו זבל שמזבל את האדמה והפכו להיות חלק מהצומח. מה גרם אחר כך לצומח הזה להיות חלק מהחי? העיכול שהיה במעיים של הבהמה. אם הבהמה לא הייתה מעכלת את הצמחים האלו, מה היו יוצאים כמו שנכנסו? היו נשארים כמו שהם. העיכול הזה גרם להיות עכשיו להפוך את זה להיות חלק מגופה. וכן הלאה, כשאדם אכל את הפרה, אז עכשיו העיכול של הבשר של הפרה גרם לכך שזה יפוך להיות עכשיו חלק מהאדם. אז דווקא העיכול הזה, דהיינו ההיעדר הזה, הוא זה שגרם לשינוי צורה כל הזמן. כל הזמן השתלטה הצורה. בצורה הזאת, זה האופן שכל המציאות קיימת. זאת אומרת שההיעדר שקשור אל החומר, הוא זה שמאפשר את השינויים. והשינויים האלו הם בעצם התנועה. מה זה תנועה? בעולם שאין בו שום שינוי, שהכל, כל הזמן אותו דבר, אין תנועה. התנועה היא קשורה לשינויים, למעבר, ממצב למצב, ממקום למקום, זה התנועה. כשאין שום שינוי בכלום, בשום מימד, אז אין תנועה. אז יוצא אם כן, שהמציאות הזאת של ההיעדר, היא זאת שמאפשרת את השינויים בחומר, שכמו שראינו בתחילת פרק ח', החומר כל הזמן מבקש צורה חדשה. ההיעדר הזה שטבוע בחומר, הוא התכונה שגורמת לו לבקש כל פעם צורה חדשה, כי הצורה הראשונה קלה, ועכשיו הוא מחפש צורה אחרת. זוהי התנועה, ולכן אומר רבי מאיר, זה מה שהביא הרמב״ם, כאן בסוף הפרק שלנו, אני חוזר בחזרה אל הפרק שלנו. רגע, כן, אני חוזר בחזרה אל הפרק שלנו. זה מה ש... אומר כאן הרמב״ם, שאומר רבי מאיר, והנה טוב מאוד, והנה טוב מוות. זה הטוב שבמוות. אז גם החומר הזה שנברא, בצורה כזאת שהוא דבוק בהיעדר, זה הטוב שבעולם. זה הטוב שבעולם, כי זה מה שמאפשר את השינוי ואת התנועה, את ההתקדמות. אם תרצו, אנחנו עכשיו נמצאים בימי חודש אלול, אז זה בדיוק אותו דבר, בעניין התשובה, זה בדיוק אותו דבר. שכל אחד מאיתנו דבוק בו ההיעדר, דבוק בו חיסרון. ובימים האלו, ימי חודש שלו, לחנה לימים נוראים, אנחנו מצווים, כן, להחליף צורה. זאת אומרת, ההיעדר הזה, ההיעדר הזה שדבוק בנו, החיסרון, החטאים, המעשים הלא טובים שאנחנו עושים,
הם עכשיו סיבה לכך שאנחנו עכשיו משתפר, שנהיה עכשיו יותר טובים, שנהיה בתנועה כלפי מעלה. אם הכל היה מושלם, היינו במקום, היינו דורכים במקום. העובדה שאנחנו איננו מושלמים, שיש בנו חיסרון, היא זאת שעכשיו מביאה אותה לחפש צורה חדשה, להשתפר, להיות יותר טובים, לעלות. זאת אומרת, החיסרון הוא בעצם בשורש, הוא הדבר הטוב שבעולם. הוא זה שמאפשר את התנועה ואת ההתקדמות. אז גם החומר החסר ש, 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 שברא הקדוש ברוך הוא, שיצר הקדוש ברוך הוא הטוב שבעולם. ולכן, הנה טוב מאוד, טוב מוות, זה מה שאומר רבי נהו. יזכר אפוא במה שאמרתי לך בפרק של רבי נהו, אז יתברר לך כל מה שאמרו הנביאים והחכמים, שהטוב כולו מעשה אלוקה בעצם. לכן בראשית רבה, אין דבר רע יורד ממנו. כמובן, זה לא מבטיח שכל בני אדם באמת ינצלו את החיסרון שדבק בהם כדי להתקדם וכדי לחפש צורה חדשה. אלא יש כאלו שהם יגררו אחרי החיסרון. ואז הם יביאו לעצמם את הרע. אבל אי אפשר לייחד את זה לקדוש ברוך הוא. זה שהביאו לעצמם את הרע, זה כבר עניין שלהם שהם עשו. הקדוש ברוך הוא במבנה הזה של החומר עם החיסרון, הוא נתן לאדם, לעולם כולו בכלל ולאדם בפרט, את הפוטנציאל להתקדמות. לכל החומר שבעולם, ולרבות גם האדם. זאת התשובה גם לגבי הברית מילה, למה לא נולד אדם נימול. נכון, זה בדיוק ככה. וזה בדיוק מה שאומר המדרש על מה שנאמר. כן, הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, התהלך לפניי, התהלך לפניי ויהיה תמיד. כך אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, התהלך לפניי ויהיה תמיד, אומר את זה המדרש. מה זה התהלך לפניי ויהיה תמיד? עכשיו אני שלם. אתה אומר לי עכשיו להחסיר משהו ממני, ואז אני אשלם? כן, העצם ההתהלכות היא השלמות. עכשיו מה יוצר את ההתהלכות? את האפשרות ללכת דווקא החיסרון. זה שאני מחסיר משהו ממנו, זה מה שעכשיו יוצר את השאיפה להשלים, מה שחסר. והיות שכל הזמן חסר משהו, אז אדם כל הזמן שואף להשלים. וזה העניין של מחליף צורה, הופך להיות יותר טוב. זה מבנה העולם. אז נמצא אם כן שהחומר עם העדר, הוא השלימות של העולם. כן? זה מה שיוצר את התנועה המתמדת שקיימת בעולם. וכמו שאמרנו, מי שלא ידע לנצל את זה, אז התכונה הזאת תביא אותו, במקום אל הטוב, תביא אותו אל הרע. וזה מה שאומר רמב״ם פרק י' א', כשהרמב״ם עכשיו מדבר על הרע שבעולם, שנותן עכשיו פן נוסף של העניין. אם עד עכשיו דיברנו על כך, בדגש שאין רע שיורד מלמעלה. הקדוש ברוך הוא לא יוצר את הרע. טוב, אומרים, בואו נפתח את העיניים, נראה, יש מלחמות, יש קטטות, יש רציחות, יש כל הדברים כאלו, מה זה? אפשר להתעלם מזה, זה בעולם שברא הקדוש ברוך הוא. אומר על זה הרמב״ם, פרק י' א', הרעות הגדולות האלה, המתרחשות בין אדם לאדם, מאיש לרעהו, בהתאם למטרות ולתאוות, לדעות ולאמונות, כולן, אף הן נובעות מן ההדר. זה לא שהקדוש ברוך הוא יצר משהו בעולם שהוא הגורם לרעות האלו, אלא הפוך. זה נובע מן ההיעדר. אם זה מתרחש בין אדם לאדם, זה נובע מההיעדר שיש באדם. היעדר של מה? אומר על זה הרמב״ם, כי הן כולן מתחייבות מן הבורות. כלומר, מהיעדר ידיעה. עכשיו צריך פה לחדד את הדברים. יכולים להיות מדענים גדולים, משכילים גדולים, שהתנהגו באכזריות כלפי אחרים. כלומר, לכאורה, לא יהיה נכון להגיד שכל הרוצחים הם בורים, הם בורים, וכל המשכילים הם אנשים טובים. זה לא יהיה נכון לומר במציאות. ולכאורה זה מה שאומר פה הרמב״ם, שהכל הוא מהיעדר ידיעה. התשובה לדבר, השאלה ידיעה של מה? ידיעה של חוקי הטבע היא לא מספיקה כדי ליצור אדם שיתנהג טוב
כלפי האחר. ידיעה, הכוונה היא כאן, ידיעה במהות העולם, ידיעה בתכלית העולם, ידיעה באמונה, ידיעה בהכרת הקדוש ברוך הוא, זו הידיעה שעליה מדובר כאן, שעליה מדבר פה הרמב״ם, לא ידיעה טכנית של חוקי הטבע, זאת אומרת, יכול להיות גם פרופסור למתמטיקה, פרופסור לפיזיקה, או לכל תחום אחר, שזה לא מחייב שהוא יהיה ינהג בצורה כזאת שהיא טובה ונשתרת. כן, כמו שעיוור, מכיוון שאינו רואה, תמיד ייכשל וייפצע ויפצע גם את זולתו, מפני שאין עמו מי שידריכנו בדרך, כן, כיתות בני אדם, כל איש לפי מידת בורותו, יעשה לעצמו ולזולתו רעות גדולות, המתייחסות לפרטי המין האנושי. אילו הייתה לאדם ידיעה המתייחסת לצורה האנושית, שימו לב, ידיעה המתייחסת לצורה האנושית, כלומר ידיעה שקשורה למהותו של האדם, למהותה של הבריאה, למהותו של העולם, לתפקידו של האדם בעולם, אם הייתה לאדם ידיעה בנושאים הללו, כמו שכוח הראייה מתייחס לעין, היה נבלם כל הנזק שהוא גורם לעצמו לזולתו. כי בידיעת האמת מסתלקות האיבה והשנאה, ומתבטלת פגיעתם של בני אדם זה בזה. הוא הבטיח זאת ואמר, וגר זה עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו ונער קטון נוהג בם, ופריו ודוב תראינה יחדיו ירבצו ילדיהן, ואריה כבקר יאכל תבן, ושישה יונק על חופתן, ועל מורת צפעוני גמול ידו הדה, שלפי הרמב״ם, כל הדברים האלו הם משל, לכך שלא יהיה רע בעולם. כן? הרמב״ם שפוסק להלכה, שעולם כמנהגו נוהג, גם לעתיד לבוא, אז זה לא חייב להיות שבאמת בפועל יגור זאב עם כבש, אלא הכוונה היא שלא יהיה רע בעולם, שיהיה שלום בעולם, שלא תהיה מלחמות בבני אדם, זה הכוונה. ולמה זה נגרם? והרמב״ם אחר כן נתן את הסיבה לזאת, ואמר שהסיבה להסתלקותן של האיבות, הסידות ההדדיות, וההשתלטויות האלה, היא שבני אדם ידעו אז את אמיתתו של האל. זו הידיעה שלה אנחנו מדברים. ידיעת אמיתתו של האל. לא יריעו ולא ישחיתו בכל הקודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. זה מה שגורם לכך שבגר זאב עם כבש, תהיינו שיהיה שלום בעולם. מה גורם? מלאה הארץ דעה את השם. אז החוכמה שעליה מדבר פה הרמב״ם, שהעדרה הוא גורם לכל הרעות הגדולות, שמתרחשות בין אדם לאדם, החוכמה הזאת שלה אנחנו מדברים כאן, היא חוכמה של ידיעת השם. כשהיא קיימת, אז בני אדם יודעים בדיוק מה תפקידם בחיים, יודעים מה חשוב בחיים, מה לא חשוב בחיים, ואז ממילא כל השאלות של קנאה ותאווה, שהן זאת שמביאות למתחים, בין כיתות בני אדם, בין איש לרעהו, כל הדברים האלו הם ייעלמו. אדם מבין מה הכלום שיש בדברים האלה. עוד פעם, גם הדברים האלו ניתן לקשר אותם מאוד ליום שאנחנו נמצאים בהם, כי אנחנו יודעים שמזמור דוד השם מורי וישעי, שהתחלנו לומר בראש חודש אלול, ממשיכים לומר אותו, כן, עד לשנה רבה, אז חז"ל אומרים, במדרש מופיע שזה נאמר בימים האלו, כי זה רומז למועדים שאנחנו נמצאים בהם, כן? אורי בראש השנה, אישי ביום הכיפורים, כי נתבלן בסוכו, זה סוכות. מה זה אורי בראש השנה? אורי זה אור, שאז הקדוש ברוך הוא מאיר את עינינו. ראש השנה, עניינו זה להאיר לנו, לראות, את האמת, כן, הרמב"ם אמר שעיוור, מכיוון שלא רואה הוא נכשל, אז יש עיוור גם בשכלו, מי שעיוור בשכלו, בגלל שהוא איננו רואה בשכלו, אז הוא נכשל, אז ראש השנה נועד להביא אותנו לראייה, לראות, אורי בראש השנה, לפתוח את עינינו, ולא פותח את עינינו, אנחנו נזכרים, מפנימים את מלכות השם בעולם, כן, את זה שקודש הוא זוכר, מלכויות, זיכרונות, שופרות,
כן, המבנה של העולם, לקראת מה העולם צועד, כל הדברים הללו, הם נועדו כדי שנדע, לפי מידת הכוח שלנו, היכולת שלנו, את אמיתתו של האל. ואת אמיתתו של האל, ממילא, נגיע לירא ולהשתות בכל הכבוד שלי. לכן גם בתשליך, כן, אנחנו מזכירים את הפסוק הזה, כן, מלא הרדעה את השם קיים לים מכסים, זה העניין של ראש השנה. ממילא, מגיעים לכך שאדם מתנהג טוב יותר. לכן זה ההקדמה, הפתיחה, לקראת הסרט עם התשובה. אז גם הרע הזה שבין האדם, מקורו בהיעדר, היעדר חוכמה, בורות. כשיש חוכמה, כשיש ידיעה, ממילא גם הרע בין האדם מסתלק ואיננו קיים, ולכן גם את הרע הזה אין לייחס לקדוש ברוך הוא, אלא יש לייחס לאדם עצמו. אז אנחנו נעצור כאן, אם יש שאלה או הערה. יש הערה, אנחנו, כבוד הרב, אחרי שיעור של הרב טבטי שדיבר על ירידת הדורות, הביא את הרן ואחרים שדיבר הסביר את זה. ככל שאנחנו יורדים למטה, איפה מלא הארץ דעה את השם? היו גדולים, רב לזר בן אורקנוס, היו ענקים, משה רבינו, הם היו הרבה יותר קרובים לזה. אנחנו כל כך רחוקים מהעולם הזה, ירידת כל כך הרבה דורות. מלא הארץ דעה את השם, זה לא נתפס עם ירידת הדורות האלה. לפחות מה שהיום הסביר הרב טבטי ושהביא את הרן בנושא הזה. אני מה לך שמולי? קודם כל, לא שמעתי את השיעור לצערי, אבל כבר דיברו על כך שאנחנו בבחינת ננס על גבי ענק. בדיוק, גם זה הוזכר בשיעור. זאת אומרת שבסופו של דבר נכון שהגדולים שלנו היום, כן, כבר חז"ל אמרו, כן, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, אם יש בני אדם אנחנו כחמורים, כן, אז ברור שיש בבחינת... אבל ישעיהו זה אדם שראה מה שקורה למעלה, יש נבואות שלו, הוא יכול להגיד מלא הארץ דעה את השם, איפה אנחנו? אנחנו במרחק כל כך גדול, איך התמלא הדעה שלנו לדעת את השם? ישעיהו אולי הבין, אנחנו כאן, אנחנו זכינו להיות בדור שאחרי כל הגדולים האלו, אנחנו כבר עליהם, אנחנו ננסים, אנחנו כלום, אבל יש לנו את כל מה שהם ליבו אותנו, זה קיים אצלנו. אז המדרגה הקטנה מאוד שאנחנו יכולים לעלות על זה, היא כלום יחסית אליהם, אבל היא כן מציבה אותנו במקום עוד גבוה. אז אז לכן מצד אחד מבחינת הגדולים יש ירידת הדורות עצומה, אבל מבחינת המקום שבו נמצא העולם, אחרי כל התרומה של הגדולים הללו לעולם, אחרי כל מה שאין נתנו לעולם, אז העולם כל הזמן לא יכול להתעלם. לכן אין סתירה. שנזכה לזה. מה? שנזכה לזה. על זה אנחנו מתפללים בראש שנה. אנחנו מתפללים בראש שנה. שנזכה בעזרת השם. טוב, אז אפשר לשתות משהו, זה שתי דקות, עד שהתחיל שיעור של הרב סמט, אנחנו מיד נתחיל את השיעור של הרב סמט.